שאלה א', מה ההבדל בין לצון לבין שחוק כשר? מבואר בספר צדקת הצדיק רבי צדוק הכהן מלולין שיש הבדל בכמות ובאיכות. באיכות תלוי על מה אתה צוחק. אם אתה צוחק על קמצנות, מעולה. אם אתה צוחק על אשכנזים וספרדים, רע מאוד. אם אתה צוחק על עבודה זרה, טוב מאוד. אם אתה צוחק על מי שמחמיר, רע מאוד. תלוי על מה אתה צוחק. א', ומותר לצחוק. בגמרא, סופר ג' דמגילה, כל ליצנותא אסירא מלבד ליצנותא דעבודה זרה. מותר לצחוק על עבודה זרה, כמו אליהו הנביא עם נביא הבעל, תצעקו, אולי הוא לא שומע, אולי הוא בשירותים, אולי. אומרת הגמרא, גם הסני שומני, שמועתו רעה, כלומר, ברור שהוא עובר על עריות, אפשר לעשות צחוק ממנו. הבדל בכמות, גם לעשות צחוק מדבר רע. השאלה כמה זמן? 5 דקות? 10 דקות? אי אפשר כל הזמן. אי אפשר מולייר, יצירה תיאטרונית, הקמצן, עושה צחוק מהקמצן, 1.5 שעות. מוגזם. היו מזמינים ליצנים בחתונות. מליצות, בדיחות, מתוך דברי תורה. נחלקו הפוסקים. עיין בספר חיי אדם או חוכמת אדם. נחלקו אם זה בסדר או לא. גם בפורים. היה תלמיד אמר בדיחה. איך יודעים שרש"י הוא אישה והתוספות הוא איש? כי רש"י זה הוא תמיד באמצע ותוספות בחוץ וכל כבודה בת מלך פנימה. הוא חטף נזיפה מהרב צודה. זה לא נושא לבדיחות. זו עוד בדיחה על עבודה זרה, כן, אבל מה? בית, אמרנו כמות. כמה זמן? 2 דקות, 3 דקות. כתוב בפרקי אבות, 48 דברים שהתורה נקנית. מיעוט צחוק. אפשר להבין שני אופנים מיעוט צחוק. מעט זה בסדר, או לא, למעט, למעט, למעט. ודאי שהפירוש הראשון הוא נכון. כי כתוב מעט שיחה. אז מה, לא נדבר בכלל? מעט שינה. לא נשען, קצת צחוק, קצת צחוק, אבל לא להגזים. מה זה פה? תיאטרון? האם יש עניין של הבית למישהו שקיבל פטור מצה"ל להתגייס? ודאי. הוא קיבל פטור מצה"ל, אבל לא קיבל פטור מריבונו של עולם. מי קובע בענייני צבא? צה"ל או ריבונו של עולם? ריבונו של עולם. ולכן גם אם הוא קיבל פטור, מצווה שיתנדב. יש בצה"ל הרבה מתנדבים. למה הוא קיבל פטור? כי הוא חולה, כי יש לו שבר. ודאי. מצווה מן התורה משולשת. כיבור במאמר למצוות הארץ של רבינו הרב צודה, ספר נטילת ישראל חלק א', מצוות הצלת נפשות, מצוות כיבוש הארץ, מצוות קידוש השם. כי כשהגויים
מבזים אותנו, מכים אותנו, לחילול השם. וכשאנחנו מכים אותם שוק על ירח, קידוש השם. האם יש עניין להיכנס לשיעור ולהיות נוכח בשיעור יותר מאשר להקשיב להקלטה של השיעור? והיו עיניך רואות את מוריך. אחרת למה יש פה תמונה של הרב סודה ותמונה של הרב קוק? ולמה יש מול הדלת תמונה של הרב צוקרמן? והיו עיניך רואות את מוריך. מה שאני מחודד מחבריי זה בגלל שראיתי רבי מאיר מאחור. ואם הייתי רואה אותו מפנים, כלומר, יש קדושה סגולית ברבו. כמובן, אם אי אפשר, אפשר גם בהקלטה. בסדר גמור. יש גם מעלה להקלטה. שאפשר לחזור עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. כי בפעם הראשונה לא קולטים תמיד. אני מקשיב שיעור של רבותינו בהקלטה, ובפעם השנייה אני אומר, אבל בפעם הראשונה הוא לא אמר את זה. בוודאי הוא אמר, רק אדם מפוזר, לא מקשיב, תמיד טוב. אפשר לעשות פשרה. להיות בשיעור, להקליט, ולחזור על ההקלטה. מעולה. ומילא אפשר לעשות חזרות. שאלות? כן, יש לך שאלות. לראות ביוטיוב. לראות ביוטיוב זה יותר טוב מאשר לשמוע בקלטת. אבל יותר טוב שלא יהיה לאדם יוטיוב ואינטרנט וכלום. אם אין ברירה, אין ברירה. אבל יותר טוב שלא. אפילו דיברתי עם רב אחד לפני שבוע, הזמנתי אותו לומר דברי תורה יום חמישי השבוע. אמרתי, מה הטלפון? טלפון בבית. אין לו אפילו טלפון סלולר. עוד יותר טוב. אז יותר טוב שלא יהיה לאדם יוטיוב בבית. אבל אם ממילא יש לו, בגלל אילוצים, ודאי, ישמע שיעורים. אבל זה לא כמו פנים בפנים. שאלות שנותרו מלפני יום הכיפורים, אבל הן עדיין שוות, כי התורה היא נצחית. מה החידוש שבספר אורות התשובה לעומת ספרי תשובה אחרים כגון שערי תשובה? זה מוסבר בספר אורות התשובה עצמו, בפרק הראשון, וגם באיגרת ש"ע המפורסמת שמודפסת בהוצאה הצהובה בהקדמה. יש תשובה מיראה, יש תשובה כי מפחדים לעונש, יש תשובה כי יש איסורי מצפון, יש תשובה כי אני אדם ממושמע מה שחיים חייבים, יש תשובה הילאה, מתוך אהבת השם, מתוך דבקות בשם, מתוך יראת הרוממות, מתוך הבנה עמוקה, מה שנקרא תשובה שכלית, או תשובה מאהבה. או תשובה הילאה. זה הנושא של ספר אורות התשובה. כי זה מה שהדור שלנו צריך. כמבואר במאמר הדור. שהדור שלנו מיראה זה לא ילך, מאהבה זה ילך. הוא מעשה בתלמיד ישיבת מרכז הרב, שהיה הולך לשיעורים של רב אחד מקובל, הרב נחמני. אמר לו הרב נחמני, הזדמנה לי חוברת ספר של הרב קוק, אורות התשובה. הספר הזה מתאים ליחידים, הוא לא מתאים לאנשים רגילים. אנשים רגילים שרי תשובה. סיפר לרב סודה, אמר לו הרב סודה, אבא הרב ז"ל היה מחנך גדול, הוא ידע טוב מאוד
אלא, מה שצריך להוסיף מספר אות התשובה, ששלושת התשובות, טבעית, אמונית, שכלית, קודם צריך תשובה טבעית, איסורי מצפון וכולו, אחר כך צריך תשובה אמונית, אני המאמין, שדברי החכמים אמת, דברי התורה אמת, ואז תשובה שכלית. ודאי, מה שהרב קוק אמר, זה לא חלופה אלטרנטיבית, זה תוספת, עוד קומה, קומולטיב. אבל מה יהיה עם הדור הזה שלא מוכן לתשובה תשובה טבעית, תשובה אמונית, רק לתשובה לאהבה? זה באמת מהלך צולע, אבל זה מה יש, זה מה יש. כמו שאומר הפתגם של היהודים בפולניה, כשלא יכולים ללכת, רצים. כשלא יכולים תשובה ראשונה ושנייה, עושים תשובה שלישית. אבל זה צולע, אחר כך הוא ישלים. אבל זה לא לפי הסדר. כבר אמרנו, זה מה יש. מדוע צמים ביום הכיפורים? הרי תשובה מאהבה עליונה יותר, לכן היה ראוי שנאכל ביום זה. זה נכלל בשאלה הקודמת. קודם תשובה מהירה, לא לאכול ביום הכיפורים, ומעל זה תשובה מאהבה. מדוע אומרים וידוי ביום הכיפורים לא מספיק הרהור תשובה? לא, מדרגות, היינו רואים את התשובה, פרק ז', הרהור תשובה. הרהור תשובה זה קופץ לי לראש, לעשות תשובה זה טוב. מעל זה מחשבה של תשובה, כן, באמת, רציני וזה. מעל זה החלטה של תשובה. חשבתי, אבל אין לי כוח, אין לי רצון. ומעל זה תשובה. לכן, הרהור תשובה הוא תשובה, אבל הוא לא מספיק. ועל פי זה אפשר לתרץ שאלה מפורסמת. אדם מתפלל ביום הכיפורים, בכוונה, בדבקות, בהתלהבות. הוא בא רגיע שביעי. מוצא יום הכיפורים, פלאץ', אותם עבירות, אותם השטויות, אותה הקדמות. אז בשביל מה? למה? זה לא היה אמת? מה שהתפללתי והתלהבתי והתקדשתי? זה היה אמת, אבל זה לא היה מספיק. מה חסר? החלטה. לא, החלטתי. יש החלטה, יש החלטה. כמו שאומר הרמב״ם, יכול תשובה פרק ב', מה היא תשובה גמורה? גמורה עד שיעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לכיסלו עוד. השם מעיד שבמצבו העכשווי הוא לא יחטא יותר. קושיה, מה זה מועיל לי מה שהשם יודע? אני לא יודע. זה נכון. ואז אין בחירה חופשית. אתה צריך להיות במצב של החלטה חזקה מאוד מול כל ה... אפשרויות שאתה רואה מול עיניך להיכשל, ואיך אתה תגיב, כמו בצהל, תדריך לפני הקרב, אם קורה ככה, אם קורה ככה, ככה מתרץ המביט בספר בית אלוהים, וזה נמצא בעוד ספרים. אתה מגיע להחלטה חזקה מאוד, לא להיכנע ליצר, ואם יבוא היצר הזה, יחסל אותו כך וכך וכך, ולא... יבוא יצר הרע, סמוך. לא, אין סמוך. צריך לדעת איך אני מנצח. וזה חסר אל אנשים, אצל האנשים יום הכיפורים, לכן הם נופלים.
לכן גם הרהור לא מספיק, וגם מחשבה לא מספיקה, וגם החלטה לא מספיקה, אלא צריך החלטה כמו ברזל. איך מתכונני לבין הזמנים, לא ליפול בשטויות ובנים ובזבוז זמן. וגם שהוא חוזר הביתה. וגם בהפסקות בין הסדרים. וגם יום שישי אחרי הצהריים או בבוקר. וגם שבת, וגם וגם. זה נכלל בשאלה הקודמת. צריך החלטה חזקה כמו ברזל. איך הוא יתנהג במצב הזה, ובמצב הזה, ובמצב הזה. אחרת, הוא ייפול. עד שאתה שואל על יום הכיפורים, תשאל למתן תורה, שכל עם ישראל היה שם, ואתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי לכם, פנים בפנים, ואחר כך, חטא עגל. אז מה הולך פה? זה יותר מיום הכיפורים, מיליון. תשובה, אומר אדמור מאישוויצה, וכמה פעמים, ראייה באלמה לא קני. שניים הולכים בדרך, ניקיטה תת, ראיתי 10 שקלים, שני קופץ לוקח. של מי זה? זה בהתחלה דבר המציע. אני ראיתי ראשון. ראייה באלמה לא כאן. הוא תפס. אותו דבר, ראייה באלמה, ראה, רואים את הקולות. זה עוד לא קניין. קניין זה עבודה ארוכה וקשה. אבל צריך להחליט. החלטה שיהיה קניין, ואחר כך צריך לעמול בקניין. איך עמלים בקניין? פרק קניין תורה, 48 נתיבים בלבד של קניין תורה. טוב, אשרינו. יושב שם תלמיד בישיבה, רואים ג'ינג'י אחד. לא יודע מה אתה למד בישיבה, לפני 30 שנה? 30 שנה. היה עסוק קצת עכשיו. הוא חזר להיות פה מנכ״ל. אז כדאי לכם להתייעץ אליו. יפה. ראו, עוזרתי. ברוך הבא, יישר כוח וכולו. מה אמרתי לו? אחרי כל מה שקיבלת מהישיבה, אתה לא יכול לתת איזה משהו? לא, בסדר, בסדר, עשיתי תשובה. טוב, עד כאן.